אוקיי חבר'ה, אני לא מאמין שאני אומר את זה, אני עומד לעצום עיניים ולהגריל סיקרט, בריינרוט סיקרט בסטיל הבריינרוט. כן חבר'ה, אני עומד להגריל בסטיל הבריינרוט סיקרט. איך בדיוק? מישהו בחברים שלי רק מהשורה הזאת, שזה אומר רק מי שהיה מחובר, כאילו שזה הוא, כן, יונה. אז כן חבר'ה, אני עומד להקריא רק את השורה הראשונה, למה לא את השורה הזאת? לא יודע, אבל בואו נתחיל. אוקיי, אני אעצום את העיניים, ומי שמנצח זוכה בבריינרוט סיקרט מטורף שאני אביא לו בשרת שלי, או בשרת שלו, את הבריינרוט. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אני לא בטוח שאני מדויק, אז פשוט נעשה את זה על הפסים אחר כך. אוקיי, בואו נראה, אני פותח. 3, 2, 1. אומייגאד, יצא את דני חבר'ה, הולי שיט. אז דני, אם אתה רואה את הסרטון הזה, אני רק רוצה להגיד לך שזכית בבריינרוט סיקרט.